תראה את הרגע של מפקד גדוד 52, סגן אלוף דניאל אלה. הוא נפצע בהתקלות עם מחבלים ברפיח, והוא ניסה תוך כדי שהוא נפצע לחזק את הלוחמים שלו. על הדרך הוא חיזק את כולנו. תראה. לא משנייה. תחנות לא כאן קודקוד. תמשיכו להילחם, אנחנו כולם... אני אצייר בבית חולים ואני חוזר אליכם. איזה גבר, הוא כולו... אחרי גבר שיש. הוא לא קביעות. לא, אתה שומע ברקע, הוא אומר, המסוק הגיע, לא חכו, הוא צריך את הקשר עכשיו, המסוק יחכה, זה פשוט לא להאמין. מה זה הגבורה הזאת? אלה המפקדים הגיבורים שלנו בצבא ההגנה לישראל, וכמה שאנחנו גאים בהם, לדעתי הוא ניסה באמת לחזק את החבר'ה שלו, את הלוחמים שלו. הוא לא הבין מה הוא עושה במדינה. לחזק עם שלם, פשוט אני מדהים. אני חייב לומר לכם משפט אישי. אתמול פגשתי את הבן שלי שהוא קצין בצבא, והוא היה מפקד שלו. וכשהוא ראה את זה אתמול, עד א' הוא כאב את הפציעה שלו, אבל הוא התרגש עד דמעות. ממש. לשמוע את המפקד הבכיר הזה, בכזה אומץ לב ומסירות, ממשיך לעורר את כל החיילים שלו בהתלהבות גדולה ומבטיח להם, אני מסיים בבית החולים ואני חוזר. חוזר. זה ממש מרגש. אף אחד לא יודע, אף אחד לא יודע איך נולדים גיבורים, או איך גבורה נולדת. אבל לאור התופעות במלחמה הזאת, הגנום היהודי לא ניחן רק בהמצאות, ובספרות, כנראה ברוח הגבורה גם כן. שרק מי ראויים להם. היא כמות כזאת של גיבורים לא ראו באף עם, באף מלחמה.